שלום לכולם. שומעים? דבר בלי זה, אין צורך. יאללה. זהו. שלום לכולם, שומעים? אני רוצה לומר לכם דבר שהוא מהותי, מהותי לגבי חנוכה. יש שאלה מאוד חשובה. איך ייתכן, מאיזה עוצמה יצא מתתיהו שהעיז להרים יד מול אימפריה עולמית, ואיך בסופו של דבר הוא ניצח? הרי איך מעטים מול רבים, איך חלשים מול גיבורים, איך הם מצליחים באמת לנצח? מה הסוד? והסוד הוא בעובדה שמתתיהו היה כהן גדול. מה פירוש? מהו התפקיד של כהן גדול? אני אומר את זה לכם כמדריכים. מה התפקיד של כהן גדול? המרכזי. תמיד חשבתי, במידה מסוימת של צדק, תפקידו של כהן גדול מה זה? לעבוד איפה? בבית המקדש. מה התפקיד של הכהנים? בית מקדש. אבל זה לא מדויק לגמרי. התפקיד המרכזי של כל כהן זה לחנך. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. זה התפקיד המרכזי שלו. ממילא הכהן הגדול, התפקיד שלו המרכזי, זה גאון בחינוך. גאון בלהבין את נפש בני האדם, ולהבין איך מובילים אותם. מתתיהו היה גאון. הוא הבין שמתחת למעטה של כל המתייוונים, יש רבדים נוספים. הרובד החיצוני הוא מתלהב מהיוון, מהעוצמה, מהיופי, מההלניזם. ברובד הפנימי יש נקודת אמת, או רובד אמיתי, שאם נוגעים בו, הופכים את הבן אדם. אחת הדוגמאות המדהימות שהייתה למתתיהו ובניו, זה קרב ניקנור. אני רוצה לספר מעט על קרב ניקנור. קרב ניקנור מתרחש אחרי שיהודה מדליק את הנרות במקדש, נס שמונה ימים וכו'. ניקנור הוא בא כנציג של בקחידס עם צבא אדיר. והוא מתקרב להילחם מול יהודה, והוא אומר לו, אני הולך להחריב את בית המקדש. הפעם דמרנו, אתה הדלקת שם נרות, אנחנו נחריב את הבית. בצבא של ניקנור היו הרבה יהודים מתייוונים, ויהודה קולט, יהודה שוב, הוא בן של כהן גדול. הוא היה צריך להיות כהן גדול בעצמו. הוא קולט את התהליך הפנימי, הנפשי, שעובר על המתייוונים אחרי כמה שנים שבו הם יהודה מנצח את יוון. מה מרגיש יהודי? נסו רגע לחשוב. נסו רגע לראש של יהודה. מה מרגיש יהודי שהשיל מעליו את היהדות, הצטרף לצבא יוון, והוא שומע על ניצחונות של יהודה, והוא שומע על נס פך השמן, והוא רואה איך יהודה פעם אחר פעם מצליח לנצח את האימפריה היוונית. איפה הוא נמצא? נפשית. עם אחיו היהודים, או עם היוונים? עם היוונים שמתעללים מהאחים שלו, או עם האחים שלו? איפה הוא נמצא?
איך הוא מרגיש מול הגזרה של כל כלה שתתחתן, תיבעל להגמון תחילה? איך הוא מרגיש עם זה? יהודה קלט את הנפש של היהודי הזה. והיהודים האלה כבר, למרות שהם עדיין בצבא ניקנור, הם חלק מהחיילים שלו. בנפש בפנים הם כבר לא שם. הם כבר מתחילים לעשות מצווה פה, מצווה שם. נוסטלגיה, אוכלים חמין. הם פונים לניקנור, אומרים לו, תשמע, ניקנור, אין בעיה, אנחנו איתך. רק אם אפשר, את המלחמה לא לעשות בשבת. אומר להם, מה קרה? למה לא בשבת? אומרת, תשמע, אנחנו בשבת רגילים לנוח. מה, דתה, השתגעתם, וזה, שבת. הוא המפקד, לא מפירים פקודה. הם יוצאים למלחמה מול יהודה, אבל בפנים הם חצויים. יהודה קולט. יהודה הוא משפחת כהנים גדולים. סבא שלו כהן גדול, אבא שלו כהן גדול, הוא עצמו היה אמור להיות, הוא חושב בגלים האלה. ואז הוא מבין שכל הצבא העצום הזה הוא באמת מעטפת בלי תוכן. בקרב הזה יהודה אמור לנצח שני צדדים רוחניים. אחד, להיות מתייוון, זה משבר רוחני, זה תהליך רוחני, שיש לו ביטויים פיזיים. והוא הולך לנצח גם את הפחד של היהודים שמתחבאים במערות. יש לדעת שמאות אלפים של יהודים לא רצו להתייוון, אבל אמרו אין צ'אנס. אז הפתרון זה מערות, ומערות היו אסונות אינסופיים. כי לחיות במערה, מדי פעם אנשים מתפסים, מדי פעם הפחד, הגמרא אומרת, הרגו זה את זה במערות יותר מה שהרגו בהם אויבים. אז זה תהליך נפשי של פחד, ותהליך נפשי של כניעה ליוון, שניהם תהליכים נפשיים. ואת שניהם מנצח יהודה. איך? הוא מבין שהכל זה בנו על ניקנור. הוא אומר לצבא הקטן שלו, אנחנו לא צריכים להביס פה את 100,000 חיילים. אנחנו צריכים להרוג את ניקנור. אם אתה הורג את ניקנור, כל הסחירים האלה, כולם הרי סחירים, כל הסחירים האלה אין להם מה לעבוד. וכך הווה, הם הולכים, מסתערים על הפלינקס הזה, כל המערך הצבאי היווני, וחותרים למגע לניקנור, הורגים אותו, כשהם הורגים אותו, כל היהודים המתייבנים בצבא ניקנור אומרים, אנחנו אידיוטים? מי ישלם לנו? ניקנור מת. הם לאט לאט נמסים מתוך הצבא היווני ומתחילים לברוח מתוך הפלנקס הזה, כל המאגר, החטיבה הגדולה הזאת, הם מתפרקים והם בורחים וכל הסחירים האחרים מתחיל לברוח. זאת אומרת, כל המערך הענק הזה של ניקנור מתחיל להתפרק. ואז יהודה עושה משהו גאוני. הוא קולט גם את ההלך נפש של אלה שבתוך המערות. תחשבו, היהודים הפחדנים במערות, מה קורה להם? אחרי ניצחונותיו של יהודה, צומח בתוכם דוד המלך. צומחת בתוכן גבורה, היא עוד לא באה ידי ביטוי, אבל כל פעם שיהודה מנוצח, אמרו וואו, וואו, וואו. נכון? וזה קרה כבר כמה שנים. יהודה תוקע בשופרות, הוא מצליח להוציא את האנשים מתוך המערות, לרדוף אחרי שרידי צבאו של ניקנור.
את אלה שהיו מתייוונים, להשיל מעליהם את היווניות, ולהצטרף לצבא מתתיהו, לצבא יהודה. אתם מבינים כולם, כולנו מבינים, שזה תהליך חינוכי. אני מספר את זה עכשיו, כי זה התפקיד שלנו, לחשוף בכל תלמיד, בכל חניך, את נקודת האור שבתוכו. ויש, לא נקודה, הר. בתוכו. רק תוציא את זה מן הכוח על הפועל. אין לך שום צורך להלביש עליו משהו שלא קיים. כי אם אתה מלביש משהו שלא קיים, זה לא ילך. אבל אם אתה מוציא מה שקיים, נותן בו אמון, נותן לו עוצמה, אתה מנצח. זאת הסיבה שבגללה האור של, של, של יהודה, של מתתיהו, של החנוכיה, מגיע עד לקרמלין ועד לבית הלבן, ועד לאנגליה ועד לרייכסטאג, והוא מדליק את התקווה של כל העמים בעולם. כי מה הוא אומר? אלילות זה לא מתאים לשום אדם בעולם. ואם אדם הוא אלילי, אז אלבישו עליו משהו. התוצאה, הנה, אתה צודק. מי מאמין באלילות יוון היום? מי מאמין שהרקולס ברא את העולם? שום אידיוט. מי מאמין בפנתיאון האלילי של יוון? אף אחד. מי מאמין שאלוקים הוא אחד? כל העולם כמעט. מי מאמין שאישה שמתחתנת קלה צריכה ללכת להיבעל לאגמון תחילה בעולם? יש דבר כזה? אין. כולם מאמינים שיש לאדם צלם אלוקים ויש בעולם קדושה ויש אהבה. ואונס זה לא חוק. ויהודה יודע שהאמת הזאת נמצאת בלב של כולם. הוא רק צריך לחשוף אותה. הנה הוא חשף אותה, והנה הוא ניצח. יש איזה שליט בעולם שיגיד שזה מה שצריך לעשות היום? יתלו אותו. אפילו קימינג ג'ונג, ג'ונג, אחי העריץ האחרון בצפון קוריאה, אם הוא יגיד דבר כזה, באותו יום הוא מת. למה באותו יום הוא מת? כי העולם אומר, אבל לא מוכנים, למרות שאתה עריץ ואתה בן אלוהים ולא יודע מה. זאת אומרת, מתתיהו הצליח לחשוף את האמת בלב העולם. מתתיהו הצליח לחשוף את האמת שבלב כולם. זה הנחלה שלנו. זה התפקיד שלכם. אתם כולכם ממשיכים של מתתיהו ובניו. להאמין באור שנמצא בלב כל תלמיד. להאמין בקדושה שנמצאת בלב כל אחד. להאמין בנשמה שמאירה בלב כולנו. אני יכול לספר לכם, תלמידים, אין ספור סיפורים, איך זה עובד. איך האמונה בנשמה של בן אדם מצליחה להפוך אותו. אני אספר לכם סיפור אחד קטן שקרה לי בחנוכה. לפני, אני חושב, 12 שנים. הייתי פעם בחנוכה בגרעין אילת. וסיפרו לי שיש אדם אחד שיש לו רשת חנויות שפתוחות כל שבת. מין סופרמרקטים כאלה. ובגללם גם אחרים פותחים, כי זה, אם הוא פותח, אז זה יוצר איזשהו גל כזה. אמרו לי, תשכנע אותו שסגור את החנויות. אמרתי בליבי, אני מספר לכם על עצמי, בביזיון. אין סיכוי. אדם שיש לו רשת חנויות, איך אני אעשה את זה? אמרתי, הייתי שם בחופשה. אמרו לי, הרב תנסה. אני לא יכול להגיד לא, כאילו, לא מתאים לי להגיד לא. אמרתי, תבסד, תביא אותו, אני אפגש. באמת, אני מתבייש לומר, לא האמנתי. אמרתי, בטח הוא לא יבוא. הוא בא. ישבנו, אני זוכר, ליד החנוכיה.
הוא אומר לי, תגיד לי, אתה מצפת? אמרתי לו, כן. יש לכם בצפת את מקווה של האריזל? אמרתי לו, נכון. מה לך ולמקווה? כאילו, אני שואל, בליבי אני אומר, מה לך ולמקווה האריזל? הוא אומר לי, אני כל חודש נוסע מאילת עם חברים לצפת, לטבול במקווה ארי וחוזר לאילת. אמרתי, וואלה, פתיחה טובה. הוא מספר לי על מעלותיו של הארי ושל המקווה. הוא מספר לי, אני כמעט כל יום הולך לטבול שם. ואז הוא אומר לי, באת לדבר איתי לא על המקווה, לשבת. דע לך, אין כמו שבת. אני, אומר לי, לא מחלל שבת. אני כל שבת עושה קידוף. לא מדליק אש, אני לא מחלל שבת. הוא מספר לי אמרות השבת, ואני עדיין שותק. ואני שואל את עצמי, כאילו, אז מה? הוא אומר לי, אבל דע לך, אתה לא באת לדבר איתי על השבת שלי, באת לדבר איתי על החנויות. הוא אומר לי, דע לך, זה יצר רע גדול. אני חושב שיש משהו בקדושת השבת. נדע לך, אני מרוויח בחנויות האלה כל שבת פי שלוש מכל יום רגיל. ויש לי הרבה חנויות, ואני ממינוס בבנק. למה אני במינוס? כי שבת היא מקור הברכה. ויצר הרע שלי אומר לי, עוד כמה שבתות, סגור את המינוס וסגור את החנויות. אבל זה לא נכון, כי עוד כמה שבתות, זה עוד חילול שבת. אני צריך אומץ לסגור את החנויות השבת הזאת. מה אתה אומר, כבוד הרב? אמרת לו, אחי, אז הרב אליהו היה קיים. יש לי שכה יצא, נדבר עם הרב אליהו, נשאל אותו מה הוא אומר. נשאל לי את ה... אמרו לי, בטח, זה יצא טובה. התשאלתי לאבא שלי, שמתי אותו ככה ברמקול, הרב בירך אותו. ככה הסתיימה השיחה. אני מקצר לכם, כן? זה היה יותר ארוך. נפרדנו. אחרי כמה שנים, אני זוכר, הייתי שוב... חנוכה באילת, אז אחד החבר'ה אומר לי, כבוד הרב, דע לך, מאותה שיחה, הבן אדם סגר את כל החנויות. אני לא האמנתי, אבל זה היה. אני אספר לכם, פעם היה סיפור, היה אחד בצפת, בושה וחרפה, רצה לפתוח מופע חשפנות, ליל שבת. אני השתגעתי. לא היה לי אומץ, היה לי חבר, הרב ויסטריצקי, עליו השלום, אומר לי, בוא נדבר איתו. מה תדבר איתו? אדם שכזה מתואב, מה יש לך לדבר איתו? אומר לי, בוא נדבר איתו. אמרתי, התביישתי, אמרתי, וואלה, בסדר. הלכתי לדבר איתו. אני אומר לכם, בנות, בנים, מדריכים, מדריכות. באתי לדבר איתו, מאותו דיבור, התבטל מופע החשפנות, מאותו דיבור, הוא סגר את המועדון בשבת, ועד היום המועדון זה סגור. למדתי, אני לעצמי, אסור לומר אין תקווה, כי בתוך כל יהודי יש את הכי אור, רק תאמין, תיגש אליו. תראה מה יקרה, אני אספר לכם על עצמי, לא האמנתי. והלכתי כי התביישתי, ואיזה אור יצא. גם אתם, תאמינו, בתוך כל יהודי יש פח קטן עם אור עצום. וגם אתם, כל אחד מכם. כל אחד מכם זה אור עצום, ככה זה עם ישראל. תראו את מתתיהו, כל אחד זה מתתיהו. תראו את יהודה, כל אחד זה יהודה. אתם, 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 אתם. כל אחד פה יש לו כוח להביא אור שמאיר לעולם כולו. אחיי ורעיי, אני ממש בצער רב צריך לסיים, כי יש לי ערב עוד חתונה, ויש לי ערב עוד קבוצה של מדריכים בכפר המימון, אבל אני רוצה לברך אתכם מכל ליבי, במקום הקדוש הזה, בבית המדרש הזה, שכל כך הרבה תורה לומדים בו. לברך אתכם שתדעו שכל אחד פה, הוא בן בנו, וכל אחת פה היא בת ביתה של אברהם אבינו, של שרה אמנו. כל אחד פה הוא צאצא של רבי עקיבא. כל אחד פה הוא צאצא של רשב"י. כל אחד פה הוא צאצא של הארי הקדוש, של הבעל שם טוב, של רב נחמן,
של הבבא סאלי, של קדושי עולם, של גאוני עולם. כל אחד פה, כל אחת פה, הגנים שלהם בתוככם, תאמינו בהם, תוציאו אותם מן הכוח על הפועל, תביאו לעולם אור, אמונה, צדק, אמת, עוצמה, טוב, ברכה. וכן יהי רצון ונאמר אמן.